טוב, אז ככה, עזבנו את הגולד קוסט, נסענו דרך בריסבן והגענו להרווי ביי. מהרווי ביי ישנו לילה אחד, ולמחרת שכרנו רכב נוסף, כי עם הרכב שלנו הביטוח לא מאשר, יש לנו גם לנד קרוזר 4x4, אבל הוא לא מאפשר לרדת לשטח. אלה החוקים של החברות השכרה הגדולות. אז בהרווי ביי יש חברות שמושכרות 4x4 לטובת הפרייזר איילנד. עלינו על מעבורת, הגענו לפרייזר איילנד, מקום חוויה, באמת חוויה. שאפו גדול לאוסטרלים שנכנסו לתוך היער וסידרו שם, יש שם שבילי חול בכל העומקים וכל אפשרויות האווירות, כולל נסיעה לחופים, כולל טיפוסים, מקום מאתגר ונחמד וחובה לכל חובב טבע ו4x4. ממליץ בחום. תהנו.